האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. ראשת ממשלת רומניה, יוריקה דנצ'ילה, ביקרה בימים רביעי וחמישי בפולין. ביום הראשון היא השתתפה בוורשה במפגש מנהיגי ממשלות המדינות שהצטרפו לאיחוד האירופי לאחר 2004. רומניה תומכת ותתמוך בפרויקט האירופי שנוסד על גיבוש, לכידות וסולידריות בין המדינות החברות, מסרה ראשת הממשלה דנצ'ילה, והדגישה כי ישנו צורך בשיתוף פעולה, ללא מתחים ומחלוקות בין מזרח למערב, בין ארצות גדולות וקטנות יותר, על מנת שהאיחוד האירופי יפעל ביעילות. הצטרפות והשייכות לאיחוד הקנו לרומניה פיתוח, מודרניזציה, צמיחה כלכלית ושיפור מוחשי באיכות חיי האזרחים, הוסיפה יוריקה דנצ'ילה, אשר נתנה את הבטחותיה כי הפרויקט האירופי ימצא ברומניה שותפה פעילה גם בעתיד. ביום חמישי, יומו השני של הביקור בפולין, ראשת הממשלה בבוקרשט הצטרפה לאלפי האנשים שלקחו חלק בצעדת החיים, מחווה סמלית לכבוד 6 מיליוני קורבנות השואה. הם צעדו את 3 הקילומטרים המפרידים בין מחנות ההשמדה הנאצים באושוויץ ובירקנאו. לפני תחילת הצעדה, ראשת ממשלת רומניה פנתה לדורות הצעירים וביקשה כי מכוח השכלתם האישית ילחמו בכל צורה של קיצוניות, חוסר סובלנות, גזענות או אנטישמיות. לדעתה, יש לוודא כי האירועים הטרגיים שהתרחשו בתקופת מלחמת העולם השנייה לא יחזרו על עצמם, שכן יש צורך לזהות דרכי התמודדות מול האנטישמיות על מנת שכולנו נהנה מעתיד דמוקרטי. תופעות מזג אוויר קיצוניות יצרו בעיות רבות השבוע, במיוחד בדרום רומניה. אלה החלו בערב יום שלישי, כאשר שערות וגשמים עזים פקדו 8 מחוזות ואת בוקרשט. יותר מ-1,000 כבאים התייצבו לעזרת התושבים והרשויות המקומיות. אלה פעלו לפינוי המים ממרתפי מבני מוסדות ציבוריים למשקי בית, ועל מנת לפנות עצים ועמודי חשמל שהופלו ברוח. במחוז קלרש בדרום, סופת טורנדו, תופעה נדירה מאוד ברומניה, עקרה מן האדמה עצים והותירה עשרות בתים ללא גג. אוטובוס אחד התהפך ונזרק מהכביש אל שדה שהיה בקרבתו. 39 אנשים היו בסכנת מוות, אך למרבה המזל לא היו מקרי מוות. עם זאת, 12 אנשים נפצעו. ביום רביעי, המטאורולוגים הנפיקו אות אזהרה צהוב מפני רוחות עזות ב-18 מחוזות בדרום ובעיר הבירה. במקביל, ניתנה הודעת מזג אוויר על סופות ברוב חלקי רומניה. הונפקו אותות אזהרה כתום וצהוב, הפעם מפני שיטפונות ב-21 מחוזות בצפון ובמערב רומניה. לאחר מכן, ביום חמישי, גשם וברד גדול, לחלוטין לא טבעי בתקופה זו בשנה, הפתיע ופגע בנוסעים בכביש מהיר מספר 2, המכונה גם כביש השמש, המקשר בין בוקרשט לרצועת חוף הים השחור. הרשויות הבטיחו כי יונפקו לאוכלוסייה אזהרות בנוגע לתופעות מזג אוויר קיצוניות, באמצעות מערכת RO-ALERT. המופעלת בטלפונים הניידים, בעיקר על בסיס מידע המתקבל ממטאורולוגים, אך גם על בסיס פניות מצד התושבים למוקד החירום 112. מועד ההרשמה עבור מי שבכוונתו לחוות את ביקורו של האפיפיור פרנציסקוס בקתדרלה הרומנו-קתולית יוסיף הקדוש בבוקרשט הוא ערך עד ל-15 במאי. ההודעה נעשתה השבוע על ידי הארכיבישוף הרומנו-קתולי, אשר ציין כי באזור שמסביב לקתדרלה בבוקרשט יהיו נוכחים כ-40,000 איש. עבורם הוכנו 15 מסכים, וכן 2 בימות לטקסי תפילה ותוכנית דתית אומנותית. האפיפיור פרנציסקוס יערוך מסע שליחות ברומניה מה-31 במאי עד ל-2 ביוני. הוא יבקר בעיר הבירה וגם ביאש, העיר הגדולה ביותר במזרח רומניה, שבה מתגוררת אוכלוסייה רומנו-קתולית גדולה, העיר בלאז' באזור המרכז, בירתה הרוחנית של היוונים הקתולים הרומנים, וכמו כן במקדש הפרנציסקני שנמצא בשומולאו צ'וק, באזור המרכז, עם אוכלוסייה הונגרית ברובה. מאות אלפי אנשים, לרבות מחוץ לגבולותיה של רומניה, נרשמו באינטרנט על מנת להשתתף בליטורגיות שיערוך האפיפיור פרנציסקוס. זהו המנהיג השני של הכנסייה הקתולית, אשר עורך ביקור ברומניה, המדינה הראשונה בעלת רוב אורתודוקסי, שביקר בה אי פעם בהיסטוריה אפיפיור בשנת 1999, האפיפיור יוחנן פאולוס השני. לאחר חג הפסח האורתודוקסי, שנחגג ביום ראשון שעבר, נחגג יום הפועלים הבינלאומי. הייתה זו הזדמנות טובה מאוד עבור תושבי רומניה לאגד מספר ימי חופש לחופשה קצרה. רבים החליטו לנפוש ברצועת החוף הרומנית בים השחור, היכן שב-1 במאי נפתחה רשמית עונת הקיץ. לרגל זאת התקיימו פסטיבלים, מרוצי מכוניות והופעות. אתרי הנופש הצפופים ביותר היו גם השנה, ממאיה ווואמה וקיה. מקומות אחרים שנבחרו עבור חופשת הפסח הקצרה וה-1 במאי היו אתרי הנופש ההרריים בקרפטים הדרומיים,
הקרים, דלטת הדנובה והאזור הכפרי של מרמורש בצפון מערב. עובדי משרד הפנים גויסו במיוחד באזורים בהם התקיימו אירועי הומי אדם. צוותים רפואיים וקבאים היו בהתראה למניעת תקריות, להתחשב במספר הגדול של פסטיבלים כפריים. בעוד רומנים רבים בחרו להישאר ברומניה, לא מעטים חגגו את החופשה הקצרה לרגל הפסחה והאחד במאי בבולגריה, יוון, טורקיה ואפילו מצרים.